ג'ו רצה להרחיב את הפעילות שלו, את השליחות שלו, חיפש גב איזשהו, והוא מצא את נחום גולדמן. נחום גולדמן היה נשיא ההסתדרות הציונית, או באותו שלב יכול להיות שהוא כבר היה גם נשיא הקונגרס היהודי העולמי, משהו כזה. אני חושב שהקונגרס היהודי העולמי. ונוצרה איזו ברית נוחיות בין השניים, בין גולדמן ובין ג'ו גולן. גולדמן לא רצה כלום, הוא רצה להיות חשוב. הוא מפורסם ולא אוהב את גולדה, אף אחד לא אוהב את גולדה. והוא החמיא לו שיהיה זה משרד חוץ מטעם הקונגרס היהודי העולמי. לא בכדי, מפני שהרבה מדינות בעולם היו אז מוכנים לקבל את הקונגרס היהודי העולמי, אבל לא את מדינת ישראל. גם נאסר. לא מעטים השתמשו בגולדמן כדי להגיע לממשלת ישראל, אבל לא בצורה ישירה. אז בא ג'ו גולן, אמר, אתה רוצה שתהיה פעילות מטעם הקונגרס היהודי העולמי, אני רוצה גב, אז בוא, אני אהיה מנהל המשרד המדיני שלך. וכך היה. וגולן התחיל לקשור קשרים עם מדינות אפריקה וככה וככה. והוא ולפירה מפירנצה התחברו. וככה נוצרה ועידת פירנצה על תרבות הים התיכון כל שנה. כאמור, הוועידה הראשונה שהיה היה ראובן שילוח מטעם ממשלת ישראל, התפוצצה למעשה, אז היא נמשכה בלי ממשלת ישראל. וחיפשו תחליף ישראלי לממשלת ישראל, והזמינו אותי ועוד כמה, 3-4 אנשים. הייתי מאוד קרוב לג'ו גולן, ונוצר שהייתה איזו משלחת ישראלית כל שנה, ואני הייתי כאילו הראש שלה, והיו ועידות, צריכים לראות את התמונות בשביל לחוות את החוויה. זה לא הייתה ועידה שהתכנסו פוליטיקאים מכל הים התיכון, מכל העולם, פוליטיקאים חשובים, יורש העצר של מרוקו, לאחר מכן המלך חסן השני, ואנשים בדרך כזה מכל המדינות, מלוב או מאלג'יריה או ממש ועידה חשובה. ודרך מילי שאני שמה איש חשוב, ולמעשה הדברים הסתדרו בין ג'ו גולן, ביני ובין לפירה. עכשיו, אני התחלתי להופיע שם, ממשלת גולדה מאיר יצאה מדעתה מרוב זעם. והשגריר הישראלי ברומא שלח מכתב ללפירה, שראיתי אותו, הראו לי אותו, שאורי אבנרי, עורך של שבועון פורנוגרפי, שתמונות פורנוגרפיות מצורפות למכתב זה. ואיך אתה מעיז איש כזה להזמין איש כזה עלוב ונחות וכו'. מכתב השמצה רשמי על עניין מכתבים של ממשלת ישראל, משרד החוץ, שגרירות ברומא. טוב, את לפירה זה רק הרגיז. והם חשבו, כמובן, איש דתי כזה, כמעט נזיר, אז יגידו דבר כזה, נשים, ערומות, דברים כאלה. זה הרגיז אותו. חשב שעושים מניפולציה. והפכתי לחביב שלו, וכאמור הייתי שם כמה פעמים כל שנה. תמיד חוויה מאוד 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 נעימה. לא רק בגלל הארוחות בוונציה, במסעדות הטובות, אלא קודם כל שוונציה עיר כל כך יפה. ונציה או פירנצה? מה? ונציה או פירנצה? פירנצה, הכל פירנצה. איפה שנאמר ונציה, צריך להיות פירנצה.